ככה, שלום, ועכשיו אני אראה לכם איך עושים טקסט שנגיד יש הרבה תזוזות במצלמה שהוא לא יזוז פשוט. יישאר במקום שאתם בוחרים. פשוט הרבה שאלו אותי את השאלה הזאת, אז רציתי להראות איך בדיוק עושים את זה. אז ככה, כמובן זה רק באפטר אפקט, זה יותר קשה בסוני וגאס. טוב, כנסו לאפטר אפקט שלכם, בחרו את הקטע בו אתם רוצים לשים את הטקסט הזה. אני אבחר קטע שצילמתי, Call of Duty. ככה רואים? יש פה הרבה תזוזות במסך. הוא הולך, ככה ישר. אנחנו רוצים נגיד פה באמצע לשים פה טקסט. מה שאנחנו עושים, הולכים, קליק ימני על הקטע, טראק קאמרה. עכשיו זה עושה לנו את האנליזינג, אינסטל. בקיצור, אתם צריכים לחכות עד שזה יסיים. לטעון כאילו. שנייה. אתם רואים 0, ואז זה כאילו עולה לאט לאט. אני אחזור פשוט מתי שזה יסיים בשביל לחסוך את הזמן שלכם. טוב, אז עכשיו זה סיים וזה אמור לעשות לכם סולבינג קמרה. בדיוק ככה. אתם צריכים לחכות פשוט שזה יסיים גם את התהליך הזה. אתם לא צריכים לגעת פה, אל תזיזו כלום, תשאירו ככה פשוט. עד שזה לא יסיים. בהתחלה אני אראה לכם איך לעשות טקסט רגיל, כי יש סיבוך קצת יותר גדול, אז אני אראה לכם איך עושים גם טקסט תלת-ממדי. אתם צריכים אבל להוריד אלמנט 3D בשביל זה. הנה. אתם רואים? עכשיו יש לי פה כל מיני כאלה עיגולים. ריבועים. אתם רואים? כאלה. נחזיר ככה. אנחנו נלך נגיד לאמצע. פה. אנחנו רוצים את הטקסט שהוא יעמוד לנו. בוא נגיד ככה. סתם אפשר לשחק ממילא עם אתם רואים? נפתח לנו לשונית של טקסט. עכשיו, גדולה מדי וזה. נגיד אנחנו רוצים לקרוא לה טסט. כאילו לכתוב בתוך הטקסט מה שבא לנו, אבל נכתוב טסט. מה שאנחנו עושים, לוחצים על הטקסט פה בליירים פעמיים. זה מסומן לנו. ואז אנחנו כותבים טסט. רואים? כתב לי פה עכשיו טסט. מה שאנחנו עושים עכשיו, הולכים לחץ פה ליד האדום, שזה צבע שזה לא יהיה לכם, לוחצים עליו ולוחצים טרנספורם. עכשיו אפשר פשוט לשחק להזיז אותו פשוט. אתם רואים ככה, לעשות לו כל מיני כאלה שינויים שיראה לעין טוב. שנייה. שיראה טוב לעין. נערוך שינויים קטנים. ככה. ניקח זה ככה, נשחק עם זה ככה. יכולים לשחק עם זה, נגיד סקייל זה להקטין, להגדיל. רוטיישן, נשחק עם זה ככה, רוטייט, כאלה דברים, ככה לעשות אותו יותר ישר. נגיד ככה, מתאים. סוגרים את החץ, ועכשיו פשוט אפשר לנגן את הסרטון בכללי. תראו, הנה. אם אתם לא יודעים איך אפשר עם הסאונד
עוד נגיד בלי סאונד, כאילו שלא יהיה לאגים. בואו נסדר את זה עוד טיפה. אתם רואים, זה לא כדי כך ישר. רואים? לוחצים אז כדי לנגן את זה בלי שום תקיעות, בלי שום לאגים, לוחצים 0 במקלדת במספרים שבצד, למטה. זה חשוב מאוד. ואז פשוט אתם רואים את הקו הירוק הזה טוען עכשיו. זה טוען את הפריימים של הסרטון פשוט, כאילו. אתם רואים, זה גם הולך כזה ככה. כרגע הטקסט זז כי שיחקתי עם הטרנספורם. בכללי אתם צריכים לשחק רק עם הסקייל ולתת איפה שזה בדיוק נותן לכם. כאילו אם אתם לא רוצים נקודה, אין כאילו בכללי. אבל זה... בכללי מה ש... הנה. בכללי מה שאפשר להגיד. אתם רואים זה זז, אבל בשלב מסוים אז פשוט נפסק. אתם רואים כאילו, אבל סתם נגיד בכללי זה אמור לעשות ככה. נגיד אני רוצה פה, פה בוחר create text and camera, עושה S במקלדת, מקטין, עכשיו תראו, עכשיו זה לא יזוז, זה לא משנה איזה מקום אתם בוחרים, פשוט אתם לא צריכים לשחק עם הטרנספורם, זה הקטע, אתם צריכים פשוט לבחור עם הנקודות האלה, זה מקסימום זה סקייל. הנה אתם רואים, עכשיו זה לא זז. המקסימום עכשיו זה סקייל. מה שאתם עושים, S במקלדת ופשוט מגדילים מקטינים. זה הדבר היחידי. ולשנות את הטקסט. אתם רואים, זה לא יזוז. גם אם תעיף את המצלמה, לא יודע. תעיף אותה למעלה למטה. עכשיו אני אלמד אתכם איך עושים 3D טקסט. טקסט בתלת מימדי, כאילו. אנחנו צריכים להגיע אותו דבר, לעשות את הקאמרה טראקר בדיוק. אבל אנחנו צריכים להוריד את הפלאגין, אלמנט 3D. עם הפלאגין הזאת אפשר לעשות 3D טקסט. פשוט הולכים, פותחים New, עושים קליק ימני פה, או שאפשר לעשות Layer, New, Solid. חשוב מאוד שהוא יהיה שחור. רואים כתוב פה Black Solid. אוקיי. עכשיו אין לנו בינתיים כלום. תבדקו שהבלק סוליד מסומן לכם. עושים אפקט, וידאו קופלייט, אלמנט. אתם צריכים את האלמנט 3D. זה כאילו לא קוראים לזה אלמנט 3D, אבל זה אלמנט 3D. בסדר? שנייה. אתם רואים? עכשיו יש לנו רגיל. הרי האלמנט 3D לא ייתן לנו בדיוק באותו מקום. זאת הבעיה בו, שזה קצת מסובך איתו. אני מעדיף לפעמים בלי התלת מימד. בסדר, אז עכשיו, מה שאנחנו עושים, לוחצים על הבלק סוליד, מופיע לנו הטבלה הזאת. לוחצים על Costume Layers, Costume Text and Mask, Pass Layer, הראשון כאילו, ואז אתם לוחצים טקסט, איפה שכתוב טקסט, מה שסתם נגיד יהיה לכם כתוב שם הטסט, מה שאתם רוצים, פשוט מה שאתם רוצים, סליחה על ההרדאה הזו, מה שכאילו, השם שבחרתם יהיה כתוב שם, אתם לוחצים עליו. עכשיו, זהו, בינתיים זה חצית כבר בנוי אצלנו.
לוחצים על ה-Send Setup, מחכים שזה יעלה. בינתיים אין לנו בחלון הזה כלום בכלל. לוחצים טקסטור, רואים כבר, זה הטקסט שלנו, כבר בתלת מימד. עכשיו אנחנו לא רוצים כאילו להשאיר אותו ככה, זה לבן, לא ממש. יש לכם גם פה, עושים פרזנס, יש לכם פה כל מיני צבעים, אתם רואים ככה. אני מעדיף אבל ללכת לבאבלס פה, ואני בוחר פשוט, נגיד, אני רוצה את ה-3D טקסט הזה, רואים? ככה. זה כאילו מובנה. עכשיו, יש לנו, אתם רואים? פה, בדיוק. אל תשחקו גם פה עם הטרנספורם, כי זה לא טוב. עכשיו, יש לנו אבל הבעיה שיש לנו שתי טקסטים, רואים? 2. מה אנחנו עושים? יש לנו עין, ליד הטקסט, יש לנו, תלכו קצת שמאלה, יש עין, פשוט תלחצו שלא יש שם עין. עכשיו תטענו את הסרטון, כמו שאמרתי, שיהיה בלי לאג עם 0. וחשוב בפינה של העכבר למטה. גם פה אתם יכולים סקייל, זהו, בכללי זהו. אתם לוחצים S, כאילו, או שטרנספורם, תעלו איך שאתם נוח לכם, אבל לא להתעסק עם זה יותר מדי. ראיתם מה קרה? זה קצת הלך עם ה... לא ממש כדאי. בכללי זהו, זה הכל בכללי. אתם רואים, הטקסט לא זז, פשוט נשאר באותו מקום. גם אם אנחנו נקפוץ, לא משנה מה. והכי חשוב, אל תיגעו בכלל בסקייל של הסרטון עצמו, בגודל של הסרטון עצמו. כרגע עברנו, אתם רואים ככה. הוא קצת על האוויר, בגלל זה פשוט. יש פה בעיה כלשהי עם הטראק מושן שבצד, כאילו. יש פה כלשהי בעיה בנקודות שבחרנו, אבל זה בכללי כל מה שצריך לעשות. הכי חשוב לא למחוק את הטקסט. ובסדר, אם הסרטון הזה עזר לכם, ואתם חושבים שיהיה לכם טוב לדעת מכל הסרטונים שאנחנו נעלה, מכל הטוטוריאלים וכל הזה, אז יעזור לנו קצת לייק וסאב. רשם כמובן. תודה. נתראה בפעם הבאה.